האם מותר לטלטל קוטון בשביל לומר קדיש? הגמור שלנו, שבס דף צדיק דלד, אומרת שאחד שמוציא ספר תורה לקרות בו חייו בספר הנפלא, דף על דף, הוא מביא מהגין של שבס, שיש בחוכמה שלוימי, שהגון רב שלוימי קלוגר נשאל שאלה, האם קטן שאינו יכול ללכת, אבל כבר בר דעת, יכול לומר קדיש, האם מותר לטלטל אותו בשבת בשביל לומר קדיש? השואל שם מפלפל ורוצה להתיר, רב שלוימי משיב לו, שהוא לא מסכים עם הסיבה שהוא רוצה להתיר, אבל הוא אומר מסיבה אחרת הוא מתיר. הוא אומר, כיוון שהטלטול זה רק בשביל שהוא אמר קדיש, אז אם אלה זה טלטול לצורך מצווה, מלוך השי נצליחו לגופו. וכיוון שזה בכרמלי שם זה דה רבונון, אז מלוך השי נצליחו לגופו, אז הוא טר. ככה מחדש הרב שלמה קלוגר. אבל מקשים עליו, נשארים בשאלה, אם מלוך השן נצליחו לגופו מותר, למה פה אצלנו בגמורה, ספר תואר לקרות בו חייו, הרי אם מוצאים את הספר תואר על כור חוך, שמוצאים אותו בשביל קריאה של מצווה, ובכל זאת אומרת הגמור שהוא חייב, כך גם שואלים על לטלטל שופר, ועל עוד דיינים שזה צורך מצווה, ובכל זאת, אמרנו שזה אסור. אבל למעשה, כמו שאמרנו, רב שלמה התיר, רב שלמה קלוגר התיר שמה לטלטל את הקטן בשביל אומר קדיש.